שלום לכולם, כאן אורית מהתקש"חית, ואנחנו היום בסרטון הרביעי בסדרת הסרטונים איך להוציא לאור את פרויקט הגמר. בסרטון הקודם דיברנו על 4, פרויקט הגמר של נועה כץ ובצלאל. 4 הוא ספר קומיקס שמתאר את סיפור היציאה מהארון של 4 דמויות, כולל את נועה עצמה. דיברנו גם על כל הדרך המקצועית שנועה עברה מהוצאת הספר 4 ועד לבנייה של קריירה משגשגת כיוצרת עצמאית. אם עדיין לא צפיתם בסרטון, אני ממש ממליצה. היום אנחנו הולכים לדבר על פרדוקס הבחירה, פרויקט הגמר של אלונה ג'רסי דוכן ב-AJT בשנת 2018. פרדוקס הבחירה הוא בעצם סרטון שמתאר את עיקרון פרדוקס הבחירה דרך עולם הדייטינג. אז מאיפה הכל התחיל? אז בעצם אלונה נחשפה להרצאת TED של ברי שוורץ, שבו הוא מספר על עיקרון פרדוקס הבחירה, שבעצם אומר שככל שיש לנו יותר אפשרויות, ככה יש יותר סיכוי שאנחנו לא נבחר. למשל, אם אנחנו הולכים לגלידריה ויש המון המון טעמים, אז יכול להיות שבסוף אנחנו כבר כל כך לא נדע מה אנחנו רוצים ולא נקנה את הגלידה. עכשיו, אלונה רצה לקחת את זה יותר לכיוון של זוגיות, והתחילה לעבוד על כל מיני רעיונות, ושום דבר לא כל כך התפתח ולא כל כך התמנף. ואז היא החליטה לצרף את אדיר. אז אדיר זה בעצם בן הזוג של אלונה. במקצוע שלו הוא מתכנת, אבל חוץ מזה הוא גם בחור מצחיקולי כזה שעושה סרטונים באינטרנט. יכול להיות שראיתם אותו, הוא עושה סרטונים על חיפוש עבודה וכל מיני דברים כאלה. והוא בעצם עזר עם התסריט וגם עם הקריינות. ואז סוף סוף הפרויקט התחיל לקבל צורה וחיים. ובואו פשוט נראה אותו. אז את רווקה, ובא לך להכיר, אבל כל פעם אותו סיפור. את נכנסת לבר היחיד בחור הזה שאת גרה בו, ואת מכירה כבר את הסחורה. השיכור הקבוע, שוקי הברמן בלי הריסים, ויוגב שהתחיל איתך ביום הזיכרון. שנעלה אליי לדקה דומייה? לא הפירות הכי בשלים במדף. אז איפה לעזאזל קונים גברים טריים היום? נכון, בעיר הזאת. אז את נוסעת לעיר הזאת, איפה שכל החתיכים. אבל מה הבעיה בעיר הזאת? חוץ מלחות הפגנות משטרות קקי במדרכה אופניים חשמליים 20%. ויש לך רכב, מזל טוב, לכי תכנית את הבזנת הזה עכשיו, אבל אין מקום לאנשים, אז רכבים וזקנות ועשן וביוב ומיסים, ואת הולכת ברחוב ואנשים מזיעים עלייך, את נהיית קוקטייל זהה חברתי. למה לא? בואו תמרחו עליי את הזהה שלכם, אני נייר טואלט. ואת כזה ככה מרגיש הבית צ'כי של אלוהים, כי אני לא נרשמתי לזה. ושנייה לפני שאת מוותרת ומורידה כדורי הרגעה כמו טיק טק, את רואה אותם. וואי, את רואה אותם. חתיכים, ממתקים, חלות של שבת, רק לקדש ולקחת. איזה שפע יש בעיר הזאת, ארץ הפלאות של הרווקים. אבל אז את נתקלת בבעיה אחרת. איך בוחרים? זה כמו בחומוסיות של פעם, שהיה רק חומוס, ענבים, וכל המרוצים. היום זה משהו שמקלובה, חמשוקה, מחלוטה, חצי חצי, עם פול, בלי פול, מה לקח הילד? עזוב, תביא רק ענבים. אין, אבל יש תפוזים, אשכוליות, כל הדיאט, כל הזירו. אז מה תבחרי? לא תבחרי. כשיש יותר אפשרויות, קשה לבחור. אבל אל תחשבי על זה עכשיו, את כבר בדייט עם בחור להביא הביתה. אבל משהו עדיין מדגדג לך, את לא מצליחה להתרכז, בא לך לבדוק עוד אפשרויות. מה עם הקיבוצניק? מה עם הברמן? השאלה העיקרית שרודפת אותנו היא, האם באמת מצאתי את האחד? אנחנו יוצאים לדוג עם רשת במקום עם חכה. נכנסים ללולאה אינסופית של חיפוש, ספק והחמצה. אחד הגורמים לדיכאון קליני בקרב צעירים, הן חוויות מאכזבות מהסוג הרומנטי. הסטנדרטים שלנו כל כך גבוהים, אנחנו מאוכזבים מהבחירות שלנו ומאשימים את עצמנו. את איתי? הלו, אוקיי, אל תסתכלי עליו, תסתכלי עליי. את מבינה? כשאת סוף סוף בוחרת מתוך מבחר כזה ענקי, את מצפה שהמוצר יהיה מושלם. הגבר שבגברים, זה שיתקין לך את הסוכה, ישמן לך את הסופגניות, סובב לך את הסביבון, ייבש לך את המשמש שלה. טוב, זה סתם בגיל. אז את שואלת את עצמך בצדק, איך זה הגיוני? הרי בחירה זה טוב, זה דמוקרטיה, זה חופש. זהו בדיוק פרדוקס הבחירה. אין ספק שבחירה מסוימת עדיפה על שום בחירה, אבל זה לא אומר שיותר בחירה תמיד עדיפה. בסופו של דבר הסוד לאושר הוא לא איך לבחור הכי טוב, אלא איך להרגיש הכי טוב עם הבחירות שלנו. אז אם אני יכול לייעץ לך במשהו אחד זה, פשוט תבחרי. ותנמיכי ציפיות. הסרטון מנוסח בלשון נקבה, אך מתייחס לגברים ונשים כאחד. זה שיבעיר לך את המדורה, ידליק לך את החנוכיה, יפלט לך את הרימון, יחבוץ לך את הגבינה, יבעיר לך את החמץ, יבעיר לך את השחור. אז את בזוגיות ובא לך לוותר. משהו בשם. מוציא לך לחם מן הארץ כמו שצריך, גבר טוב, מוציא את הלחם. אוקיי.
אז כמו שראיתם יצא סרטון מהמם ומצחיק וגם מלמד עיקרון ממש ממש חשוב. היום אנחנו קצת יותר מודעים לדברים של כלכלה התנהגותית או פסיכולוגיה התנהגותית, אבל באותה תקופה דיברו על הדברים האלה הרבה פחות, אז בכלל חשף את הציבור לכל הנושא הזה של עיקרון הבחירה. ואז מה שהם עשו, הם העלו את זה לעמוד הפייסבוק של אדיר, יש לו עמוד פייסבוק בשם וואלה הפקות, ששם הוא מעלה את הסרטונים שלו, הסרטונים המצחיקים. ובעצם הדבר הזה התחיל להתגלגל באינטרנט ולהגיע בהתחלה בעיקר לכל מיני עמודים של מטפלים ומאמנים שעוזרים לחפש זוגיות, אז הם השתמשו בזה כדי בעצם להסביר את העיקרון ולהביא לקוחות. ומשם זה התחיל להתגלגל לעמודים יותר גדולים, אנחנו יכולים לראות פה למשל את ynet וסטטוסים מצייצים. עכשיו, אם אנחנו גם נסתכל על המספרים, אז זה היה ממש ממש ויראלי. זאת אומרת, רק משלושת העמודים האלה, יש לנו פה מעל 700,000 צפיות, זה לא כולל את יוטיוב, זה לא כולל רשתות חברתיות אחרות, וגם אני מזכירה שאנחנו מדברים על פרויקט מלפני 7 שנים, שזה לא היה קל להגיע לכמות כזאת של צפיות, אז זה היה מאוד מאוד ויראלי, כאילו באמת כזה, כולם ראו אותו. ואחרי שבעצם הסרטון התחיל להתפוצץ באינטרנט, אז אלונה ואדיר התחילו לקבל הרבה הצעות לעשות בעצם דברים דומים. הם כן לקחו איזשהו פרויקט אחד עם סטארט-אפ ועבדו קצת ביחד, עשו משהו בסגנון הזה. בסופו של דבר הם הבינו שזאת לא הדרך המקצועית שהם רוצים להמשיך איתה. אלונה היום היא מעצבת מוצר, היא עובדת בהייטק, ואדיר הוא, כמו שאמרנו, הוא מתכנת. אבל עדיין חשוב להגיד שהצלחה זאת הצלחה, זאת אומרת גם אם אלונה עשתה פרויקט במושן והיא לא המשיכה עם התחום הזה והיום היא מעצבת מוצר, עדיין יש לה איזשהו פרויקט שהוא זכיר שאנשים יכולים לראות אותו גם בתיק עבודות ולא רק בתיק עבודות, ובעצם זה יכול לפתוח לה דלתות. אם אנחנו למשל נחפש את פרדוקס הבחירה בגוגל, ואני בכוונה עשיתי את זה מאינקוגניטו כדי לראות אובייקטיבית מה אני אקבל, אז אנחנו יכולים לראות שהסרטון של אלונה הוא בעצם בתוצאה הראשונה של החיפושים בסרטונים, ואפילו יותר, במקום יותר גבוה מהסרטון מהרצאת TED של ברי שוורץ עצמו. אז זה אומר שכאילו, שהיום כשהנושא של פרדוקס הבחירה הוא משהו הרבה יותר מדובר, עדיין אנשים יכולים להגיע ולשמוע גם על אלונה וגם על אדיר דרך הסרטון הזה, וזה דבר מדהים. אלונה גם דיברתי איתה, היא סיפרה לי שגם ברעיונות עבודה הדבר הזה עולה ואנשים זוכרים את הסרטון, שזה מדהים בעיניי. עכשיו אני רוצה לדבר קצת על הערכים שעולים מתוך הפרויקט של אלונה, והדבר הראשון זה שיתוף פעולה. אלונה בחרה לעשות את הפרויקט שלה עם אדיר, היא יכלה שכל הפוקוס יהיה עליה, אבל היא בעצם רצה להביא לפרויקט את הדבר הכי טוב, ולפעמים הדבר הכי טוב זה להכניס עוד מישהו שיכול להביא את הצדדים שבהם הוא חזק. אדיר הצליח להוסיף לסרטון הומור וקריינות מהממת שאתם ראיתם בעצמכם, ובעצם אפשר לאלונה להתרכז גם בפיתוח של התוכן, של הנושא, של הנקודת מבט שהיא רוצה להביא, וגם כמובן בכל האנימציה שזה הרבה מאוד עבודה בפני עצמה. אז שיתוף פעולה, שוב, ממש תמיד דבר שיכול לקדם אתכם מאוד, ואני ממש ממליצה לעשות את זה וכמה שיותר. הדבר השני זה שיקול דעת. אז בעצם כשהם העלו את הסרטון שלהם לאינטרנט, אז כל מיני עמודים אחרים התחילו ממש לגנוב להם את הסרטון ולהשתמש בזה אצלם. והם יכלו להגיד, אסור לכם להשתמש בזה, וכאילו לנסות לשמור את זה אצלם, וכל הצפיות רק אצלנו בעמוד, אבל הם הלכו עם זה, וככה הדבר הזה התגלגל והתפתח באינטרנט, ובעצם הביאו אותם למקום שהם נמצאים בו היום, ולכמות חשיפה הגדולה הזאת. אז אני חושבת שזה גם משהו שאנחנו יכולים לקחת ממנו, ולהבין שבסופו של דבר מה שדיברנו בסרטון הראשון הזה, שאנחנו רוצים להיות מחוברים למטרות שלנו, כן היה את כל הקרדיטים הנדרשים בתוך הסרטון עצמו, והעמודים לא הורידו את זה, אז בסופו של דבר מהמם שאלונה בחרה לזרום איתם ולתת להם להשתמש בדבר הזה, ואחרת היא פשוט לא הייתה מגיעה לאן שהיא הגיעה. והדבר האחרון זה שהאינטרנט זוכר הכל. זאת אומרת, גם אם הפרויקט הזה עבר כבר 7 שנים, וגם אם אפילו זה בתחום שהוא אחר ממה שאלונה עוסקת בו היום, בסוף, היום כשאתם מחפשים בגוגל פרדוקס הבחירה, אתם מגיעים לאלונה. וזה יהיה ככה כנראה גם עוד הרבה מאוד שנים. אז אם עשיתם משהו ועשיתם משהו מוצלח, זה משהו שפשוט ימשיך ללוות אתכם. אז שווה לעשות את זה. אז תודה לכם על ההקשבה. בסרטון הבא אנחנו הולכים לדבר על הרברית, פרויקט הגמר של לירון לוי טורקנביץ' בשנקר ב-2012. הרברית זה בעצם שילוב של עברית וערבית בתוך אותה מילה. פרויקט מאוד
מטורף, כאילו, הוא הגיע איתו למקומות ממש ממש מטורפים, אז אני ממש ממליצה לצפות בסרטון הבא, שיהיה לכולם יום טוב, ונתראה בסרטון הבא.